האם אי פעם תהיתם איך אנחנו נתפסים בסביבתנו, האישית, המשפחתית או החברתית, אולי בכלל בסביבה המקצועית, וכל זאת לעומת איך שאנחנו תופסים את עצמנו? אז יש כלי פשוט שבארבעה שלבים נותן לנו את המענה. חלון ג'וארי, מודל שפותח על ידי הפסיכולוגים ג'וזף לופט וארי אינגהם, ושמו נגזר מהחיבור של שמותיהם יחד. הוא מציע תובנות עמוקות על המודעות העצמית והדינמיקה הבין אישית שלנו. הוא מחלק את המודעות לארבעה ריבועים. אז נתחיל באחד. אזור פתוח גלוי, מה שאנו בסביבה שלנו יודעים. 2. אזור עיוור, מה שאחרים רואים, אך אנו לא מודעים לו. 3. אזור חבוי, נסתר, מה שאנו יודעים, אך בוחרים לשמור בפנים ולא לגלות לסביבה. ו4. אזור בלתי ידוע, מה שעדיין לא נחשף, לא לנו ולא לאחרים. חלון ג'וארי אינו רק הצצה על מודעות עצמית, אלא גם על ההבנה כיצד אנחנו משתלבים בפאזל החיים, האישי והמקצועי שלנו. הדמות שלנו משתנה עם הסיטואציות, האנשים סביבנו, ומצב הרוח שלנו. החלון הוא בסוף מעין ריקוד בין ההיבטים הגלויים והנסתרים של הווייתנו. זה עשוי להוביל אותנו להבנה עמוקה יותר של עצמנו, של מערכות היחסים שלנו, במישור המקצועי והאישי. אז אני מזמין אתכם להשתתף בתרגיל פשוט. חישבו על תכונות שאתם מזהים בכל אחד מהריבועים בחייכם האישיים והמקצועיים, ורשמו אותם בטבלה. שתפו חבר, בן משפחה או קולגה בעבודה במה שרשמתם, ובקשו את דעתו על כל נושא. מה הפתיע אתכם? מה למדתם על עצמכם? כתבו לי בתגובות.